עם ישראל היקרים, אנחנו נמצאים בקבר דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים. גילו לנו משמיים פה, המזמור קוף מבית בתהילים, משכיל את דוד ביותו במערה תפילה. דוד המלך חיבר את המזמור הזה בתוך המערה. הוא מבקש, מה הוא מבקש? קולי אל השם עזה, קולי אל השם אתחנה. מבקש מעם ישראל, תראו איך אני נמצא במערה, הבית ימין יראי ואין לי מכיר, עבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, אף אחד לא מבקש אותי. זעקתי אליך השם, אתה המחסי, חלקי בארץ החיים, הוציאה ממסגר נפשי, אני רוצה לצאת, אני רוצה לגאול את עם ישראל, אני רוצה להביא ישועה וגאולה וברכה ורפואה לעם ישראל, אבל צריכים לדרוש אותי, כי אין דורש לנפשי. כל אחד ילמד את הפרק הזה, יגיד את זה, קוף מבית בתהילים. דוד המלך מבקש שאנחנו עם ישראל אחרי 2000 שנה, נבקש, נתחנן מבורא עולם, שדוד המלך יצא מהמערה, הוא רוצה לגאול אותנו. קום דוד מלכה משיחה. אנחנו צריכים לרצות, לקוות ולהתפלל, לבקש מהקדוש ברוך הוא, הגיע הזמן שדוד המלך יבוא. ויגל אותנו גאולה שלמה, יבנה את בית המקדש, יגלה את מלכות השם, ושבו בנים לגבולם, ותהיה ליהודים, הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. כולנו נתחזק בתפילה, נאיים בפרק הזה של התהילים, נאמר אותו ונבקש מהקדוש ברוך הוא, והשם ישמע שאהבתנו, ויחיש לגאול אותנו גאולת עולם, אמן ואמן.